מספר תרגילים של שתי משוואות בשתי נעלמים. מה יש לנו פה? יש לנו פה בעצם משוואה מספר 1 ופה משוואה מספר 2. צריך קודם כל כמובן לסדר את המשוואות האלה, בואו נסדר אותן. נפתח את הסוגריים, יש לנו פה xy מינוס 5x'ים פלוס 3y מינוס 15 שווה ל-xy מינוס 12. על ידי צמצום פה של ה-xy נקבל סך הכל משוואה מסודרת שנראית כך: מינוס 5x פלוס 3y שווה, פה יש מינוס 15, נעביר אותו אגף, אז יהיה שווה ל-3. משוואה שנייה, בואו נלך על המשוואה השנייה. יש לנו פה את xy פחות x כפול y ויש מינוס לפניו, אז זה מינוס xy. פה יש x כפול 3 ויש מינוס לפניו, אז זה מינוס 3x. פה יש מינוס 1 כפול y, אז זה מינוס y, ויש מינוס לפניו, אז זה פלוס y. ופה יש מינוס 1 כפול פלוס 3, אז זה מינוס 3, ויש מינוס לפניו, אז זה פלוס 3. כל זה שווה ל-0. לשמחתנו, שוב פעם, xy נופל. סך הכל, מה אנחנו מקבלים? מינוס 3x פלוס y שווה ל-מינוס 3. יפה. עכשיו יש לנו פה מערכת של שתי משוואות בשתי נעלמים, נכפיל את המשוואה הזאת פי 3. המשוואה הראשונה לא משתנית, מינוס 5x פלוס 3y שווה ל-3. המשוואה השנייה, מינוס 9x פלוס 3y שווה ל-מינוס 9. ו סך הכל, אם נחסיר את המשוואות אחת מהשנייה, צריך רק להיזהר, פה יש מינוס 5 מינוס מינוס 9x זה 4x. פה יש לנו 3 מינוס מינוס 9 זה יוצא 12. מכאן יוצא ש-x כמובן שווה ל-3. אם x שווה ל-3, נוכל לחזור ולהציב. סך הכל נקבל מינוס 3 כפול 3 ועוד y שווה למינוס 3, וכשנעביר אגף נקבל ש-y שווה ל, זה שווה ל-9, אז כשהוא עובר אגף מינוס 9, אז כשהוא עובר אגף הוא יהיה 6. זהו, סך הכל נוכל לסכם את התשובה. התשובה היא 3.6. וזה תרגיל מספר 24.